איקולייף, השטיח הירוק. שלום וצהריים טובים, צביקה פיק. שלום וברכה. מה שלומך? מוטרד מאוד, כמו כולם. כמו כולם. מהמצב, מקווה שזה ייגמר בצורה טובה. וכמה שיותר מהר. עד כמה שאפשר, ומנסה לתפקד תחת המצב הזה. כמו כולנו. מחוברים לחדשות. בוודאי, מחוברים לחדשות. עושים מופעים איפה שאפשר. אז זהו, אז באמת אנחנו רוצים לדבר איתך על הופעה שלך מחר, אבל לפני זה, האם אתה מוכן לענות על השאלון המהיר שלנו? לא מבטיח שאני אענה, אבל את יכולה לשאול. אז יאללה, בוא ננסה. ממה אתה לא יכול להיפרד? נראה לי מהסלולרי שלי. כן, זה משהו שהרבה אנשים אומרים, אנחנו מחוברים אליו כמו אינפוזיה. נכון. מה מפחיד אותך? מפחיד אותי מצבים כאלה כמו שיש עכשיו בארץ, המצב הביטחוני, חללים, קשיים בלסיים את זה כמו שצריך, דברים כאלה. מה הדבר הידידותי ביותר שאתה עושה למען הסביבה? הרבה פעילויות התנדבותיות שאני לא כל כך מדבר עליהן, וזה עושה לי נעים שאני יכול לעזור ולתרום ולקחת חלק במקומות ובגופים ואנשים שצריכים עזרה כזאת. הכי טוב ככה. תגיד, מה הדבר הכי מוזר שאומרים לך ברחוב? שאני כל כך גבוה. כאילו אני מטר 90 כבר המון שנים. כבר המון, זה לא משהו חדש. וכאילו כל אחד שרואה אותי אומר לי, וואו, אתה כזה גבוה. כי את יודעת, בטלוויזיה תמיד מצלמים פנים, חצי גוף. כשאתה עומד, פתאום אומרים רק רגע. הוא נורא גבוה. אני אף פעם לא חשבתי שחשבו שאני לא מטר 90, אבל בסדר. תגיד, מי הדמות שהשפיעה על הקריירה שלך? אני חושב שאהבת המוזיקה של אמא שלי השפיעה עליי מאוד. זה משהו שבא מהבית. כן, זה בא מהבית, מהצד של אמא. היא, המשפחה שלה, כולם עסקו במוזיקה. כן, בוודאי. אם לא היית זמר ויוצר, מה כן היית? איפה היינו פוגשים אותך? אין לי שמץ של מושג, אני מגיל אפס במוזיקה, לא מסוגל לחשוב על משהו אחר. נראה לי שהיית משחק כדורגל, אתה מאוד אוהב. כן, אני משחק כדורגל, משחק לא רע. השנה הייתי בגולדסטאר והייתי מלך השערים, אני משחק לא רע, אבל לא יודע, מוזיקה זה מספר אחד. טוב, אחרי שעשית כל כך הרבה דברים כבר, אפשר עדיין לשאול אותך מה החלום שלך? כן, החלום שלי קודם כל שנהיה בריאים, שנמשיך לעשות את מה שעושים, וכמובן יש כל מיני תוכניות, מוזיקה לסרטים בארצות הברית, סרטים הוליוודיים, לכתוב עוד שירים לעוד אנשים, לעוד אולי בחול, בנוסף לפה, ולהמשיך להשתפר כל הזמן, לכתוב יותר טוב, להופיע יותר טוב, הרבה תוכניות, אבל כל התוכניות האלה זה רק בתנאי שיהיה כאן שקט לכולם. כן. ובאמת, אם אנחנו מדברים כבר על הימים האלה, אז ימים קשים עוברים על כולנו, והרבה אומנים דוחים הופעות, אבל אתה החלטת בכל זאת לקיים את ההופעה מחר בברלב, ואולי קצת לעלות לאנשים את המורל. תראי, יש מקומות שביטלנו וביטלו לנו, ובצדק, כי זה קרוב למקומות האירועים, ושם אי אפשר לקיים את המופעים שתוכננו. אני משתדל איפה שאפשר דווקא לבוא ודווקא לא להפסיק ודווקא להמשיך לשיר, ואנחנו מערכים אנשים מהדרום בהופעות. מחר נבוא לברלה, מקווה שאנשים יבואו ויקחו איזה התנחתה מהחדשות ומכל הדברים המטרדים אמן. ואני מקווה שיבואו, נשמח את כולם במופע המלא שלנו עם הנגנים וזמרות והכל. כן, תן לנו קצת, ספר לנו מה יהיה שם מחר. המופע שלנו עם כל הלעיתים, עם כל הצוות, אנחנו מופיעים על בסיס קבוע פעם בכמה חודשים בברלה, מאוד אוהבים את הקהל, מאוד אוהבים את המקום, והם מצפים להופעה מחר. אז אני מניחה שיש הרבה מאוד אנשים שמצפים להופעה הזאת מחר, כדי לצאת באמת, לשאוף קצת אוויר ו... מחר בערב, ב10:30, כן. 10:30, בערב. יום שישי, 10:30, צביקה פיק בברלה מיוזיק קלאב. שיהיה המון המון בהצלחה, ושנדבר איתך בפעם הבאה בימים שקטים יותר. אמן. יאללה, ביי. ביי ביי.